אין הרבה זמן, ואני שמחה לפתוח את המושב על תורת הפרשנות במחברות שושני. ועד עכשיו, באמת כמו שדיברנו, היה לנו את הסיפור, את המיתוס, את הסרט, את פאוסט המודרני שמתחבר אולי עם איזה דמותו של היהודי הנודד, שהזכיר לי כל כך את הספר של גוסטב מיירניק על הגולם, של איזה יהודי מלא חוכמה שנושא על גבו את המסורתיות וצץ כל כמה זמן ומשלב את האיש המיסטי יחד עם בעל השם. אבל כל הסיפור שובה הלב הזה, כל הקונטקסט שאנחנו רוצים ושומעים ומתעניינים בו, הוא בעצם רק שער למהות הפנימית שזאת ההגות. וכאן, בדיוק במקום שבו נסגר הסרט, בסוד, ברובד של הסוד, אנחנו מגיעים למקום היותר קשה. וזה המקום שבו, אני לא יודעת למה הם כל כך דאגו, שאלון רוזנברג, כי ברגע שמגיעים למהות, הדברים נעשים הרבה יותר קשים ופחות נגישים ויותר דורשים עבודה קשה. וכאן אנחנו פותחים את שלוש ההרצאות, ואני מתכבדת להזמין את פרופסור דוד הנסל, נכדו של עמנואל לוינס, שהוא אמנם פיזיקאי, אבל יחבר לנו פה בין המדע ובין הרוח. בבקשה. קודם כל, השאלה של השם, אנחנו נסגור את זה מהר. בסדר? השם הוא הלל פרלמן, נקודה. ויש לי הוכחות, ויש לי הוכחה חותכת, אבל זה, אני משאיר את זה לסוף, אם יש זמן. עכשיו, אז הוא נולד ב-1885, נפטר ב-1968. עכשיו יש בעיה, אז זה אותו דבר, זה אותו בן אדם, אתם רואים, כן? אבל יש בעיה אחת, שהלל פרלמן נולד ב-1885, ושושני נולד ב-1930. הם נפטרו באותו זמן, אבל הוא לא נולד יותר מאוחר. אבל עכשיו זה חשוב מאוד לדעת שהלל פרלמן, או שהשושני שנולד ב-1930, הוא כן הלל פרלמן של 1885. למה? שתי סיבות. סיבה אחת, שחשוב להחזיר לבן אדם את הזהות שלו. אפילו הוא לא רצה. הכבוד שאנחנו נותנים לו זה להחזיר לו את הזהות שלו. זה דבר אחד. דבר שני, שחלק גדול מההבנה שיהיה לנו מהמחברות, זה נובע מהעובדה שאנחנו צריכים לדעת מאיפה הוא יצא. איך הוא הגיע לארץ, איך הוא הגיע לארצות הברית, איך מארצות הברית הוא הגיע לצרפת, אולי באמצע היה איזה בירות, זה עוד צריך לבדוק, וצריך לדעת, הוא למד בבריסק. עכשיו יש עדות אחת, רק עדות, זה יהודה זייבן שמביא אותו במאמר שעדיין לא התפרסם. יש עדות, לא שכן התפרסם דרך אגב, זה התפרסם במקום לפני שבועיים. זה עדות, ומאוד זהיר זייבן, אומר זה רק עדות אחת, שהסיבה שהוא הגיע לארץ זה בגלל שהרב חיים פחד שהצעיר שושני, שכנראה כבר עשה הרבה רעשים שם, הולך להתחבר למתקנים. אז הוא שלח אותו ללמוד אצל הרב זוננפלד במאה שערים, ואז שושני שמע על הרב קוק. ואז זה סיפור של המכתבים, זה ככה ש... בגלל זה אני קראתי לבן, קראנו לבן שלנו, הלל, שהוא נולד ב-1997. הדבר הזה סגור, מסוגר, אין שום... אין שום דעות אחת. אוקיי, עכשיו, לא, יש עדיין מחלוקות, אבל יש אמת ו... עכשיו, לוינס, כן? נדבר על לוינס קצת, כן? לוינס הכיר את שושני דרך חבר שלו, החבר, דוקטור נרסון. הכיר דוקטור נרסון אחרי המלחמה בפריז, דוקטור נרסון למד במשך 20 שנה עם שושני לפני, ככה לוינס מספר, נרסון היה אומר שהוא למד 40 סמסטרים עם שושני. מה הוא למד?
שאני, יש דבר אחד שאני כן יודע שהוא למד איתו, זה ספר איוב. הוא ציטט, שלמה ציטט את איוב. ואיך לוינס, אתם רואים כאן, זה תמונה, זה דוקטור נרסון, זה לוינס, זה אשתו של לוינס, וזה אמא שלי, הייתה יותר צעירה ממה שהיא עכשיו. ואפילו, כן, אז, ואז לוינס אומר שיש להכיר בערכים הגבוהים ביותר של המערב כשייכים בזכות לתורה, זו הייתה חוכמה שקיבל נרסון מאדונו, זה תרגום של דוקטור גוגל, מר צ'וצ'ני, ככה גוגל מתרגם, לא היה לי זמן לעשות את זה יותר טוב, בצרפתית, que le plus haut valeur de l'Occident doit être reconnu comme appartement de droit à la Torah. Ce fut là une sagesse que Nerson tenait de son maître, de Monsieur Chouchani. Ok, אני אעשה זה יותר קצר ממה שחשבתי. זה טקסט תורגם, זה תרגום של דוקטור שמואל ויגודה בדוקטורט שלו. איך, מה אומר לוינס בהתחלה על שושני, כן? מר שושני הסכים לקבל חדר אצלי, הוא היה לן בו פעם או פעמיים בשבוע, זה נמשך שנים אחדות, שנתיים או שלוש שנים, איני זוכר, ויום אחד הוא נעלם בלי לומר שלום, אמא שלי הייתה מכינה לו את החדר לשושני, כן? הוא היה מגיע, החדר היה מוכן, הוא היה מקבל קצת חלב וביצים וזהו, ואז הם היו לומדים ביחד במשך שעות. היה מר שושני בעל יכולת דיאלקטית בלתי רגילה, כמות המושגים עליהם חשב ואותם שיזר ביחד, השאירה רושם של פרעות בחידושי הבלתי צפויים. האופן בו הטקסטים והפסוקים מטופלים על ידי לומדי התלמוד כבר מורכב וסבור ביותר. אך שושני ידע להמשיך אותו אל עבר אופקים אחרים של טקסטים בגדי לחדש באופן ריבוני דיאלקטיקה שתמיד הייתה מעוררת. באופן ריבוני, זו מילה אני חושב שהיא מאוד חשובה. מה נשאר לי ממגזי המורכבת מחרדות, פליאה וחוסר שינה? גישה חדשה על חוכמת חז"ל ועל משמעותה עבור האנושי סתם. כבר זה מדובר על פילוסופיה, כן? זה כבר לא מתודה. המתודה זה תמיד צריכים להסתכל על זה במסגרת, זה לא טכני, המתודה זה כבר השקפה, כן? אז כאן ההשקפה עבור האנושי סתם. היהדות אינה המקרא, היהדות היא המקרא כפי שהוא משתקף בתלמוד באמצעות החוכמה, התהייה והחיים הדתיים של חז"ל, כן? אז כדי לקצר, ממש לקצר, אני אגיד כאן שני דברים שקשור לזה. לוינס אומר באחד מהרעיונות, לא רעיון, באחד מההרצאות שלו, הרצאה לרגל 80 שנה, של 80 שנה שלו, כן, שארגונו התלמידים, הוא אומר, היהדות עושה את הדבנליזציה של העולם. דבר אחד. דבר השני, ושלמה ציטט את זה, בדרך שלו, אני אצא את זה בדרך שלי, זה מרשימות של קולט באר שהיא לקחה בהרצאה ששושני נתן בפריז ב-19 לדצמבר 1951 מול סטודנטים של הארגון ה-UEJF, Union des étudiants juifs de France, זה היה על נצרות ויהדות, ויש רשימות, אני מניח שהיא לקחה רק מעט מאוד רשימות, וזה סנדרין שוורץ שמביאה את זה בספר שלה, וזה בדרך כלל אומרים ספר הספרים זה הספר האוניברסלי, כן? והתלמוד זה מה? מצוות, כן? קצת אגדות, מדרש, זה החלק היהודי, זה פרטיקולרי. שושני אומרת בדיוק את ההפך, התנ"ך זה ההיסטוריה של עם ישראל, היסטוריה קדושה של עם ישראל, והתלמוד זה אוניברסלי, כן? אנושי סתם. ואני חושב שזה אחד מהדברים שמאוד השפיע, זאת אומרת, הביא את לוינס, קירב את לוינס לשושני וללימוד שלו. הוא אומר, לוינס אומר גם כן, הוא חסם בעבורנו לעד את הגישה הדוגמטית המתרסרת גרידא או אפילו התיאולוגיה לתלמוד.
כן? מתודה זה נראה, זה כבר השקפה. אין תיאולוגיה. התלמוד, לא מסתכלים על התלמוד בתוך תיאולוגיה, או גישה תיאולוגית. טוב, זה צילום כאשר הם למדו בשנה רבה 1951, שושני עדיין שם, הוא לא מופיע בתמונה, אבל מי שכן מופיע בתמונה זה דוקטור מרסון כאן, ובתקופה הזאת היו מאוד פמיניסטים, וכאן זה אשתו של לוינס רייסה, שגם כן משתתפת בשיעור. אוקיי, אני רוצה להביא כאן קטע אחד, ועוד קטע אחר, ואז אני אסכם. אני ידוע בתחום שלי שאני תמיד עובר את הזמן שלי, לכן שמים אותו תמיד בסוף. לא, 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 בפיזיקה זה, יש, אז זה בגמרא, זה בטקסטים המשיחיים. אז קודם כל, הטקסטים המשיחיים מופיעים בחירות קשה, זה הרצאות, הרצאות הראשונות, בתור 32 הרצאות, גם בבית נתיבות חוכמה של לוינס, כן, התלמודיים, אם אני לא טועה זה 32, ככה ספרתי, והאמת היא, שכמו שז'ואל, אשתי, הראה, המוטיבים שנמצאים בפירושים של לוינס על הטקסטים המשיחיים, שזה במסכת סנהדרין פרק חלק, מופיעים כבר ב-1947-8 בספר של לוינס פילוסופיה פרופר, כן? על הדמות של המשיח, כמו המנחם. זאת אומרת שכבר יש כאן איזה סימן שלוינס מכניס בפילוסופיה שלו, לא שהוא לוקח, לא שהוא מושפע משושני, זה לא ככה, כן? באנשים האלו אין השפעה, זה רזוננס. הם נכנסים בתהליך של רזוננס, כן? לא יודע מה המילה בעברית, באנגלית אומרים רזוננס, רזוננס, מה? תעודה, כן, אפשר להגיד. פיזיקה אומרים רזוננס אפילו בעברית. אז, וזה, זה לא עניין של השפעה. הם יודעים את הכל בתחום שלהם, כן? שושני יודע הכל. במדע זה אפשר, אני יכול גם כן לדבר על זה, אין. הוא לא כל כך גדול במדע, כן? ומאה שנה הוא למד שלא, אבל בשביל מישהו שיצא מבריסק, כן? זה אדיר. יש לו רמה של שנה ראשונה של אוניברסיטה. גם בפיזיקה, גם בביולוגיה, גם במתמטיקה. אוקיי, אז הטקסט הזה אומר, אמר רב, לא יברי עלמא אלא לדוד, ושמואל אמר, לא משה, ורבי חונן אמר, למשיח. אז זה, לוינס מסביר, כן, מבין שלושת החכמים המוזכרים בקטע הזה, רק רבי יוחנן רואה במשיח את תכלית העולם והבריאה, רב ושמואל חיפשו משמעות זו, בדמויות אחרות, רב מבחין בין משיח לבין דוד המלך, נעים זמירות ישראל. וחברם של מזמורי התהילים, שהשירה בהם הופכת לתפילה, והתפילה בהם זורמת כשירה. כן, הדגשתי, נעים זמירות ישראל, ואתם תבינו מיד למה. אחר כך יש טקסט אחר, אמר רב יהודה אמר רב, אותו רב, שאומר, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד להם לדוד אחר, שנאמר, ועבדו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם אשר הקים להם, הקים ולא נאמר, לא נאמר, אלא הקים. אמר לי רב פאפא לאביי, והכתיב, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וכו' וכו' וכו'. לוינס הזה לא מדבר, לא אומר הרבה, וקצר. אכן הפסוק המצוצל מירמיהו אינו אומר אשר הקים להם בלשון עבר, כי אם אשר הקים להם בשנתית זה ראשי, אם כן יש בכך רמז לבואו העתידי של מלך חדש ששמו יהיה דוד. עכשיו אני רוצה לחבר את שני הדברים כאן, בגלל שאני למדתי ששושני אמר, לימד את לוינס בדיוק את הדבר הזה, מה המשמעות שרב פה אומר שעתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד להם דוד אחר, זה בדיוק מה שכתוב פה, זה הדוד של נעים זמירות ישראל, ולא הגנגסטר שרצח, שעשה כל מיני דברים לא כל כך קשרים, וזה מה ששושני לימד. זה פרוגרם, זה לא דבר פשוט, זה נראה פשוט, כמו
חנוך אמר לי, ואנחנו מסכימים 100% על זה, הגאוניות של שושני זה לקחת דברים שנראים פשוטים לחלוטין, ולהפוך אותם למשהו שהוא לא בנאלי. דה-בנליזציה. זה היהדות, כן. אוקיי, אז אני אקפוץ על כל הדברים שרציתי להגיד לכם. מיוחד יש את הדבר הזה של, תרשו לי להגיד, רק להגיד את, את הדבר הזה. יש את הסיפור, כן, שמיתוס, שהוא לא מיתוס, האמת היא, ששושני ידע 120 פירושים מהדבר השם אל משה לאמור. יש פירוש אחד שלוינס מביא, והוא אומר, אני מסיים, ללא מסתורין הוא גילה לי רק אחד, ניסיתי לנחש שנייה. זה שהוא גילה לי היה לתרגם את לאמור, זה גוגל טרנסלייט, כן, אז לכן זה, היה לתרגם את לאמור כלא לאמור. מה שהסתכם במשמעות, דבר אל בני ישראל כדי לא לדבר. ואז לוינס מתחיל פילוסופיה. צריך להישאר משהו שלא נאמר כדי שההקשבה לא תישאר לחשוב. או שהמילה חייבת להיות גם לא נאמרת כדי שהאמת הוא דבר האלוהים, צריכים כאן להוריד את התיאולוגיה, כן? לא תחלה את השומעים. או יחריחיד שדבר אלוהים יוכל להתקיים וכו' וכו', ואז הוא אומר בסוף שהיה לו איזה רעיון לעצמו, שדבר על בני ישראל כדי שידברו. ואז הוא מסיים, נותרו לגלות את שער 118 המשמעיות של הפסוק, אדוני לקח את סודם לקברו. עכשיו איפה זה מופיע הדבר הזה בגמרא? זה מופיע בשלוש מקומות. מקום אחד זה בפסחים, סליחה, מקום אחד זה ביומה, לא בדיוק באותה צורה, מנין לא אומר דבר לחברו שהוא בבל יומר, עד שיומר לו לך אמור, שנאמר וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. כן? זאת אומרת, אם לא, לא נותן את האישור, זה לא לאמור. עכשיו זה מופיע גם כן בשני מקומות אחרים, אבל בצורה בדיוק, כמו ששושני הסביר, וידבר השם אל משה לאמור, זה בפסחים, ואז אחד מהפירושים, ברב אמרה לאמור, לאו אמור. ועוד פעם במקבילה, בתמורה, דף זין עמוד ב'. אז אני אסכם, וזה לכבוד הערב ולכבוד המודיה. לוינס אומר דבר הבא, תרגום של שמואל ויגודה. אני אסיר תודה על מה שלמדתי אצלו. בטקסט אגדי המופיע במסכת אבות מופיע המשפט הבא בעניין דברי החכמים. וכל דבריהם כגחל אש. אפשר לטעות מדוע גחלים, מדוע לא אש. התשובה היא שגחלים עופרות אש כאשר יודעים לנשוף עליהם כראוי. לא למדתי לנשוף. ישנם תמיד מוחות דגולים אשר מעררים על דרך זו נשיפה. הם טוענים, ראו, מפיק מן הטקסט דבר מה שאינו בטקסט. הוא מפיח משמעות משלו בתוך הטקסט. באקדמיה במיוחד, כן? ברם, כאשר עושים זאת עם גטר, כאשר עושים זאת עם ולירי, כאשר עושים זאת עם קורני, אותם מבקרים מקבלים זאת. נראה להם הרבה יותר, שערורייתי לעשות זאת עם כתבי הקודש. יש צורר במפגש עם שושני בגדי לא להשתכנע על ידי אותם מבקרים. שושני לימד אותי, העיקר הוא שהמשמעות שנמצא תהיה ראויה בחוכמתה למאמץ שנדרש בגדי לחשוף אותה. את זה קיבלת מן הטקסט, ואת זה הודיה את יכולה לקבל גם כן מלוינס לשושני. אני רוצה להודות לכל מיני אנשים שאני פעם שנים רבות מדבר איתם על אל שושני, כמובן שלום רוזנברג, זכרונו לברכה, הודיה, שלמה מלכה, זה אין סדר פה, כן? זה הכל. חנור בן פזי, רינה רוזנברג, דוד לנג, שמואל ויגודה, חננל רוזנברג, סנדריס שוורץ, יואל פינקלמן, יעל לוין, משה נחמן, יהודה זייבלד. דרך אגב, יהודה זייבלד, יש לו מאמר של 17 עמודים, זה כבר מ... על חמש סוגיות שהוא פניח במחברת 50, שיש לו את זה כבר שנים רבות, והוא עדיין לא הוציא את זה לאור.
בנימין סנשדר, שהיה לו תפקיד מאוד מאוד חשוב כדי לאמת את העניין ששושני זה הלל פירלמן, והלל פירלמן זה שושני, ועוד אחת שהיה לה תפקיד מאוד מאוד חשוב, קוראים לה דוקטור מדם שושני, והייתה, אני לא יודע מה היא עכשיו, אבל באותה תקופה, ב-9/12/1997, היא הייתה רופאה בבית חולים הדסה בירושלים. והיא נתנה את ההוכחה החותכת שעל זה אי אפשר להתווכח. הסיפור הוא ככה. יש לכם עוד דקה כדי? אני אגיד לכם בקצרה, הבן שלנו, שהחלטנו שיקרא הלל על שמו של הלל פרלמן, נולד בהדסה. באותו יום מגיע הרופאה, והרופאה בודקת אותו, ואחר נסתכל על הרופאה, והיה כתוב כאן שושני. השם שלה היה שושני. תלפתי, ואז אני ראיתי מי שהוא נכנס בחדר, היה לו כובע, וזגו לו ככה, ואני ראיתי קצת קלושר, אבל לא היה קלושר, ואז הוא אמר לי, צדקת, אני נקרא הלל פרלמן. עכשיו, החלק האחרון שאני התעלפתי זה לא נכון, זה מיתוס, החלק הראשון זה אמיתי. תודה רבה.